של יעקב בארץ מגורי אביו. עם חז"ל, ביקש יעקב אבינו להישב בשלווה. חז"ל, הודי להם הצדיקים, מה שנזמן להם לחייל המבא. אמר בכה, בשעה שצדיקים יושבים בשלווה ומבקשים להישב בשלווה בעולם הזה, השטן בא ומקטרג. אמר לו דיכא שהוא מתוקן להם לעולם הבא, אלא שהם מבקשים להישב בשלווה בעולם הזה. ואומרים, לא שלבתי ולא שקטתי ולא נחתי, ויבוא רוגז. לא שלבתי מעשיו, לא שקטתי מלבן, לא נחתי מדינה, ויבוא רוגזה של יוסף. כאילו חז"ל לא טוב להם שהאבות הקדושים יהיה להם שלווה. מה רע בקצת שלווה? מה רע שרוצים לשבת בשלווה? כמה יגיעות יגע האדם בעולם העתיק עד שיוציא משהו מהאדמה. עבד את בקעת האדמה הקטנה שלו, ניקש ועדר וחרש וזרע והזיע ובקושי הגיע בסוף לקצור משהו ולאכול משהו. הנה, ותראו כמה התקדמנו, כמה היום בקלות, יושבים בקומביין, אני יודע מה, באיזה משהו עם מזגן, שומעים מנגינות בסטריאו, ופחות מעשרות דונם בכלל לא שווה להתחיל לעבוד, והכל בהמונים ובכמויות, העולם מתקדם. תרבות יוון קידמה את העולם, הביא אותו לטכנולוגיה מתקדמת, הביא אותו להישגים מפוארים, בכל תחום. סופו של דבר, כל הדברים האלה, הם כולם המשך של מה שיוון ורומי לעולם. העולם קל יותר, כל כך הרבה יותר ידידותי, נעים יותר, קל יותר. מה רע? זה רע? ניתנה רשות לרופא לרפות. יש רשות לקדם את העולם. למה צריך? מה הבעיה שאדם רוצה להישב בשלווה? ביקש יעקב אבינו להישב בשלווה. בשבוע שעבר קראנו פרשת וישלח, שם מוזכר שיעקב אבינו ויחן את בני העיר. מוזכר שם שיעקב אבינו תיקן שלושה דברים: תיקן מטבע, תיקן שווקים ותיקן מרחצאות. אותם אלה דברים שרשב"י יצא נגדם ואמר על הדברים האלה, אמר רשב"י שאלה הדברים האלה כולם הם סרסורים של עבירה, וכולם הם דברים שסבור משחיתים את העולם. שווקים כדי לגבות בהם מכס, רליפת בצע, מרחצאות לעדן את עצמם, גשרים להושיב בהם זונות, רדיפה של זימה, כל הדברים האלה הם דברים שליליים. אותם דברים כתוב שיעקב אבינו תיקן. וכמובן ההסבר הוא, תלוי איך באים, אם באים בפירוד, אם באים שהדברים האלה הם מחולקים, הם דברים שהם לא נובעים מתוך הצורך לקדש, לא מתוך זה שיעקב אבינו ויחן את בני העיר את שכם, שכם אצלנו זה ראשי תיבות, ככה מופיע, שם כבוד מלכותו, שכם זה שם כבוד מלכותו, שכם זה מקום מיוחד, שכם זה מקום שאפשר לחבר את הברכה ואת הכללה. ברכה על הר אחד, כללה על הר שני, הכהנים באמצע, אפשר לחבר את הברכה והכללה. אם מחברים את הברכה והכללה, אז אפשר בשכם ליצור הרבה. מאידך כמובן, שכם הוא מקום מחלוקת, הוא פרשת שבוע של השבת. שולחים את יוסף לשכם, שם זה המחלוקת, שם זה המחלוקת בין ירובעם ורחבעם, שם מפלגת המלכות. שכם הוא מקום מסובך מאוד, שם מענים מדינה. שכם הוא מקום מסובך, אבל שכם הוא גם הבסיס של ארץ ישראל. ושכם הוא עירו של יוסף, שיוסף הוא מחבר. ואגב, גם לגבי שכם, צריכים להגיד את הדבר הזה, צריכים להזכיר אותו, ששכם אי אפשר לקבל את הארץ הזאת בלי עירו של יוסף. אי אפשר להיכנס לארץ, לארץ הכנסנו דרך שכם. שמה, מקום הראשון הכנסנו לארץ הוא בשכם. שכם וחברון וירושלים.
שלושת המקומות, כמו שאנחנו מזכירים תמיד, וצריך להזכיר את זה בשבועות האלה עוד הפעם ועוד הפעם, המקומות האלה שאותם קנינו בכסף, שמופיעים בפרשות, שאותם נקנו בכסף, רק שלושה מקומות. ואם אתם רוצים לדעת ואתם לא זוכרים איזה מקומות נקנו בכסף, תסתכלו בעיתון ותראו אילו מקומות יש פיגועים ואיזה מקומות יש מלחמות, תדעו שאלה המקומות הכי שלנו, כי הם מבינים את העניין. והמקומות האלה צריכים להגיד את הדברים ולדבר בקול ברור, בשפה יהודית, ולהגיד אלה המקומות שהם הגרעין והבסיס של עם ישראל בארץ ישראל, ואנחנו פה לא בגלל שצריך בית לאומי, ולא בגלל שיש אנטישמיות, ולא בגלל שאנחנו אוהבים את הגולן, אלא כי אלה המקומות שאבות קנו אותם, כי רק פה אנחנו יכולים להופיע את מה שהעולם צריך ומה שטוב לגויים, שאנחנו נופיע, העולם כולו זקוק לזה. אני אומר, כדרך אגב, צריכים להגיד את זה גם בתקופה הזאת, לחזור על זה ולהגיד את זה. אגב, יש עוד עיר אחת שהיא גם כן שייכת לעניין, והיא גם היא, כמובן, גם עליה יש כתרו כמובן, יריחו תחילה, הסכמים. יריחו היא לא משלושת המקומות שנקנו, אבל יריחו היא המשך ירושלים. יריחו, ריח הקטורת, כן? העיזים מתחדשות מריח הקטורת, יריחו, שומעים את ה... רואים, כן? עד שרואים את ה... את השמש עולה, כן? יריחו היא קשורה ב... היא המנעול, המפתח של, של ירושלים, ולכן היא גם קשורה לעניין הזה. אז מה פה רוצים יעקב אבינו? לפתח את העולם, לקדם את העולם, ניתנה רשות לרופא לרפות. אם זה מחובר אל הקודש, יש אפשרות כזאת. אז על מה מדברים פה? על איזה שלווה תופסים חזל את יעקב אבינו שהוא רצה להישב בשלווה, וזה לא נראה להם לחזל. אומר פה השפת אמת, בתפר יש למדבב, בוודאי יעקב לא רצה להישב בשלווה עד שתיקן עצמו לגמרי. ולא היה לו חשש מזה. אך רצון הקדוש ברוך הוא מאיש הישראלי, אשר יהיה כל ימיו ביגיעה, להוסיף בעבדתו יתברך שמו, כי עניין התוספת אין לו שיעור, וזהו עניין רוגזו של יוסף. וביאור העניין, כי הכלל שכל השגה בעליית מדרגה באה רק על ידי התגברות נגד היצר הרע. לא מדובר פה על שלווה של פיתוח העולם ותיקון העולם. מדובר פה על שלווה בעבודת השם. אומר השפת אמת, אין אפשרות כזאת להגיע למשהו בעבודת השם בלי עמל, בלי התמודדות. אין דבר כזה בעולם. אנחנו לא מחפשים שלווה כאידיאל של ל- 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 לשבת, ל- ל- להיות חיי עושר שאנחנו יושבים בחיבוק ידיים. באנו פה לעולם כדי לתקן, וכדי לתקן זה התמודדות. והאדם חי כדי להתעלות עוד יותר. יש בגרל, משנה הגרל אומר, כי מה שהאדם חי הוא כדי לשבור עמידה שלא שבר עדנה. ואם לא יתחזק, למה לא חיים? זה מהות החיים שלנו, לא דבר אחר. פעם היה איזה רעיון ברדיו, אני מבקש מחילה שאני לא זוכר את השם של האישה שרואיינה, איזה אחת בעלת תשובה שהייתה כתבת ברדיו, בטלוויזיה, והיא עכשיו ברסלברית, איך קוראים אותה? איך? נועה ירון, כן, נועה ירון. אז הנועה ירון הזאת היא חזרה בתשובה, והיא הייתה אישה מצליחה, והיא, הכתבת, ככה בכנות, היא אמרה לה, ברדיו היא אמרה לה, מה שלומך? ככה אמרה, מצוין. מה מצוין? אני מאושרת. מה שאני עושה, אני מאושרת. אומרת לה, נועה, תסתכלי לי בעיניים, תעני לי באמת, באמת. כל שנה לידה, כל שנה לידה, בין לידה ללידה, לקום בלילה לתינוקות שבוכים, כל הבית עם ריח של טיטולים, כל הזה, איפה הקריירה שעלית עליה בסולם הקריירה, דארת, איפה החיים של המשתאות והתענוגות שחיית, איפה שהפרטה הייתה מצויה בכיסך, והיום, בכל אופן, כל כך הרבה ילדים, לא זוכר כמה, הדוחק, זה בסדר שאת אומרת מאושרת, אבל תקלי לי בעיניים, תגידי את האמת. ככה זה היה. היא ענתה לה, הבחורה הזאת, היא אמרה לה משפט שבעיניי הוא משפט חשוב מאוד. היא אמרה לה, תראי, עושר הוא לא דבר שהוא מוגדר
זה המסלול הראשי של החיים שלנו. לא מחפשים אותו. לא חיים בשביל אושר. חיים בשביל ערך, וממילא כותבים אושר בדרך. כשחיים חיים של משמעות, חיים מלאים, אז מאושרים. אמרה לה, תסתכלי לי את בעיניים, אמרת לי, תסתכלי לי את בעיניים, כשהפרוטה מצויה בכיס, וחינגאות ומשתאות ולילות של ככה, של תענוגות בתל אביב, ותגידי, האם זה נותן אושר? כשחושבים שאנחנו הולכים לקטוף אושר. אני חושב שהיא מאוד צדקה. וזה מה שחזל אומרים פה, כן? אנחנו, באמת, האדם חי לא בשביל שלווה. לא בשביל שלווה. יש הבדל גדול. אדם חי חיים מלאים. כשהוא כל הזמן בהתרוממות, כל הזמן בהתקדמות, כל הזמן בהתפתחות. וצריך שאדם יתפתח. והקדוש ברוך הוא נותן לאדם ניסיונות כדי להתפתח. כמובן שצריכים להתמודד. אני רוצה לקרוא כמה שורות מתוך דברים שהרב כותב בתפילה שאנחנו אומרים כל בוקר. אנחנו מתפללים על הבוקר, אחרי שאנחנו אומרים ברכות השחר, יהי רצון מלפניך, השם אלוקינו, אלוקי אבותינו, שתרגילנו בתורתך, ותדבקנו במצוותיך, ואל תביאנו לא ידי חטא, ולא ידי עבירה, ועוון, ולא ידי ניסיון. ודאי, צריך גדרים. יש התמודדויות, וצריך גדרים כדי שלא ניפול בדברים האלה. ודאי. אומר הרב, חיסרון מוסרי בטבע הנפש ותכונת המידות, שלוש בחינות בשמירת האדם ממכשול. יש מכשול שבא מפני חיסרון מוסרי בטבע הנפש ותכונת המידות. ויש האדם איננו כל כך בעל חיסרון בטבע מידותיו, אבל לא לקלטה יפה בנפשו חובת השמירה של חוק ומשפט כתוב. ויש לפעמים איזו נטייה מיוחדת לאחת מהתאוות שאין פחיתות המידות, שאין פחיתות המידות כל כך ניכרת בהן, אבל העיוות ביחס לקדושת התורה הוא גדול על ידי זה. וזהו בכלל עבוד. דהיינו, אומר הרב, יש מצב שאדם יש לו איזה חיסרון בטבע הנפש שצריך להתגבר עליה. ויש מצב שאדם אין לו חיסרון בטבע הנפש, אבל הוא עובר על חוקי התורה, על הגדרים שחזל קבעו לנו. חזל הגבירו אותנו בגדרים. והוא נכשל בדברים האלה שהוא עובר על איזשהו גדר. אפילו הוא לא נכשל, אבל הוא עובר על גדר מסוים. ויש לפעמים שאדם מסוים נופל באיזשהו דבר, שהוא מאוד מתהווה אליו, שזה לא דווקא דבר נורא והיום, שאין פחיתות המידות כל כך ניכרת בהן, אבל העיוות ביחס לקדושת התורה הוא גדול על ידי זה. ועל שלושת אלה אומר הרב, אנחנו מתפללים שאל תביאנו לא ידי חטא, על הראשונה לא ידי חטא, ועל השנייה לא ידי עבירה, והשלישית לא לידי עבוד. אנחנו מבקשים, ריבונו של עולם, תעזור לנו, שאנחנו באמת ננצל מהדברים האלה. ודאי שאנחנו מתמודדים, יש כל הזמן התמודדויות. המשיך הרב ואומר פה, ולא לידי ניסיון, ולא לידי ביזיון. אומר הרב, לפעמים, אחרי כל הדברים האלה, לפעמים פתאום מוצא האדם את עצמו במצב חדש, בסביבה חדשה, בעולם חדש, נשטף בזרמים חדשים המתייצבים לעומתו, מה שלא עלו כלל הליבו שהם יבואו כנגדו. פתאום האדם נופל למשהו אחר, התמודדויות חדשות שהוא לא הורגל אליהם. הוא במציאות אחרת, הוא במקומות אחרים, הוא התגלגל פיזית למקומות אחרים שההתמודדות היא אחרת. אדם עובר מעברים משיבה, הצבא, ישיבה תיכונית לישיבה, מישיבה לבין הזמן, כל מיני מצבים כאלה שאדם לא מצפה להם. זהו תוך הניסיון, שצריכים אז לחדש את כל מעמד החיים הרוחניים, ולהתעזר בגבורה חדשה, מקורית, ממבוע הנשמה, להיות נשאר עומד בקדושתו ומלא צביון תומתו. זאתי הבקשה שאנו מבקשים, שלא יביאנו השם לידי ניסיון, שימו לב למילים של הרב, שלא תבוא לידינו הפתעה חדשה באורחות חיינו, שלא יהיה לנו זמן ואפשרות להסתגל עליה ולכבוש לנו את מסילתה, באופן שנוכל ללכת באורך ישר ותמים, העולה למעלה ברצון השם בשמירתו דרך תורתו ומצוותיו. אומר הרב, אנחנו מתפללים שלא יהיה לנו ניסיון, שלא התכוננו אליו, שלא יהיה לנו זמן ואפשרות להסתגל עליו ולכבוש מסילתה. הרב לא אומר שאנחנו מתפללים כמו הפשט, שלא יהיה ניסיונות. ודאי, האדם לא רוצה שלווה. לא באנו פה כדי לעמוד באותו מקום. אנחנו צריכים להתקדם, אנחנו צריכים להתרומם. אבל חס ושלום, אנחנו מפחדים ליפול בניסיון.
אנחנו רוצים שהקדוש ברוך הוא יכין אותנו בצורה כזאת שכל התמודדות נהיה מוכנים אליה, נהיה ברמה של קדושה כזאת שנוכל להתמודד איתה ולעלות לעוד קומה, ולהתמודד איתה ולעלות לעוד קומה. זה הדבר שחז"ל פה אומרים, ביקש אבינו מכם ישראל בשלווה. צריך להיות, להדריך את עצמנו לזה, להכין את עצמנו לדבר הזה. בוודאי שיש דרכים להכין את עצמנו לפני הניסיון, איך שאדם נזהר מזה, כמו שהרב אמר, יש דברים שאדם צריך, את הגדרים שחז"ל אמרו לנו, להיזהר בהם. איך אדם מדבר, מה הסגנון שהוא מדבר בו, זה שם אותו, האם הוא נמצא במקומות שהוא יכול ליפול בהם או לא. איך האדם מתלבש, הלבוש של אדם קובע אם הוא נמצא במקומות שהוא יכול ליפול בניסיון או לא. מה תרבות הפנאי של הבן אדם? איפה הוא? מה מעניין אותו? מה מעסיק אותו? אנחנו ודאי לא רוצים חס ושלום ליפול בניסיונות. כי הריבונו של עולם נותן לנו התמודדויות כדי שנוכל לעלות בהן. וכל הגדול מחברו יש לו עוד התמודדויות. אבל כשאתה בא מוכן לזה, אז זה ודאי. יש פה עבודה, אבל זה בשליטה. זה לא במצב שאתה נמצא באיזה מלחמה, פנים ואחור, שאדם לא יכול להסתדר בה. מה אומרת בסנהדרין? שאלוף העולם, אלוף העולם בחושניות ולהעמיד ניסיונות בעולם, היה בלעם הרשע. הגמרא מתארת שמה איך העצה של בלעם, איך הוא מבצע אותה. אני חושב שאתם יכולים להבין את זה. היום, העולם שלנו, ולא צריכים את בלעם בשביל להביא ניסיונות לאדם. בלעם בונה שם מערכת כזאת שא' הוא שם שם מוזיקה. מוזיקה, כנראה מוזיקה מסוימת, מוזיקה הוא דבר שחודר ישר לנפש האדם. ואז הוא שם שם זקנות מבחוץ, צעירות מבפנים, כן? שהן מוכרות כל מיני קש, פשטן, ובצד הוא שם אלכיאול. בסדר? שילוב, בסדר? הבנתם את השילוב של בלעם? נשים, אלכיאול ומוזיקה. ביחד זה ככה ריכוז אל החושניות, אל הרגש של האדם. כל אחד שמתחיל בהוליווד יודע שכדי לעשות איזשהו משהו, כדי למשוך את הרייטינג הכי גדול, אז לוקחים את הדברים הכי פחותים האלה, משלבים אותם ביחד עם מתח, עם קצת גם אלימות, וזה מביא בעולם, זה בלעם, זה בלעם. בלעם הכין להם את הדבר הזה, ואז שהוא פונה אל הזקנה ומבקש ממנה, אז צעירה נכנסת לתמונה, ואז ככה, ואז היא אומרת לו, ואז ככה, ואז היא פתה אותו, ככה גמרא מתארת בדיוק איך בלעם בנה את הדבר הזה. מה שמדהים בגמרא, אומר רב חיים שמואלביץ, שהגמרא אומרת ככה באגב, היא אומרת תוך כדי הדברים באגב, ועדיין, כשהיא מספרת שמה שבין השאר יש שם יין, אומרת הגמרא, ועדיין יין נוכרי לא נגזר. אומר רב חיים שמואלביץ, אתם שמים לב איפה הכל מתחיל. כאילו בגמרא כתוב שאם אדם, אם היה גדר של חז"ל, שאם חז"ל גדרו על סתם ינם, גזרו אותנו שלא להיות, ליהנות מינם, אם היה אסור הגדר הזה של חז"ל, שהוא גדר כאילו סתמי, אז כל הסיפור של בנות מואב לא היה קורה. כאילו בתוך כדי הגמרא, באגב, אומרת הגמרא, אם אדם שם לעצמו את הגדרים, אם אדם באמת שומר את עצמו מרחוק, אז זה לא היה קורה כל הסיפור הזה. אז אדם יכול לעמוד גם כן בניסיונות כאלה. וזה בדיוק מה שהרב אומר. הרב אומר, אנחנו באמת מבקשים שאנחנו נבוא, שאנחנו נהיה ברמה, במעלה של קדושה כזאת, בהכנה כזאת, שלא יבוא לנו שום דבר בהפתעה, שאנחנו לא נהיה מוכנים אליו עם איך שחז"ל ידריכו אותנו. ואז אדם באמת לא נחשב. ודאי. התמודדות? ודאי התמודדות. כל בוקר לקום זה התמודדות. כל בוקר ללמוד זה התמודדות. אנחנו שמחים בהתמודדות. אנחנו שמחים בקושי. אנחנו לא רוצים למה דה כיסופה. לא רוצים לחם חסד. אבל אם האדם לא הולך עם ההדרכות שחזל לימדו אותנו איך להסתכל, איך להיות מוכן לדברים האלה, אז הוא באמת פתאום יכול, עשו שלום, ליפול. מה אומרת, עושת שבוע, הים ראה וינוס. מה אומרת? אמר הקדוש ברוך הוא, ינוס הים מפני אנס. ינוס מפני אנס. הים ראה וינוס. מה ראה הים, אומרת הגמרא?
ראה ארונו של יוסף ונס. מה אפשר? הים ראה וינוס, מה קרה שנבקע הים לעם ישראל? ארונו של יוסף, ראו ארונו של יוסף, בזכות זה נבקע הים. הים ראה וינוס, ינוס מפני הנס. יוסף כתוב שהוא בא הביתה לעשות מלאכתו וכמעט חטא. מלאכתו ממש, מלאכתו, כמעט חטא. אז כתוב, ויהי כי ירימו את כלו, והיא אחזה בבגדו, וינס ויצא החוצה, והבגד יישאר אצלה ביד. הרבה פעמים דיברנו על העניין הזה. יוסף שונה מיהודה. יהודה, הנקודה של יהודה זה ששם שמיים כתוב בשם שלו, יהודה, שם שמיים כתוב שמה, י' כ' ו' כ', כי יהודה הוא מודה, כן? יהודה שהודה, שקידש שם שמיים בגלוי, זכה ונקרא שם שמיים עליו. יוסף שקידש שם שמיים בסתר, אז כתוב רק ביוסף שמו, ככה הגמרא אומרת. זה הבדל בין יהודה ליוסף. יוסף עניינו בסתר, יוסף זה העניין שלו. הוא הולך בסתר, רחל מחביאה את הטרפים, יוסף נמצא במצרים, והוא נראה כמו איזה מצרי ככה. ואסתר, אין אומרת את אין אסתר מגדת את המוות מולדתה, מסתובבת בארמונות של אחשוורוש, כי היא מבית ימיני. זה עניינם, ככה הם בסתר. זה עניינו של יוסף. דיברנו הרבה פעמים שיוסף, בגלל שהוא בסתר, הוא מתחפש. הלבוש הוא מאוד משמעותי אצלו, הלבוש, הבגד. ולכן, אצל יוסף, כתונת פסים מסמלת את המלכות שלו. ולכן, שאול, הבגדים אצלו מאוד משמעותיים. הוא גם מבנימין, כן, בנימין של רחל. לכן, הוא מציע לדוד את הבגדים. ולכן, יונתן שרוצה להגיד לדוד שהוא יהיה המלך, אז הוא נותן לו את הבגד. מראי, נותן לו את המעיל. הבגדים שם הם מאוד מאוד משמעותיים, ולכן, יוסף במצרים שולח לבנימין, חוץ מכל האחים שכולם מקבלים, יוסף שולח לו 5 חליפות שמלות. יוסף מתעטף בבגדים שלו, הבגדים מחביאים אותו. אפשר להביא עוד דוגמאות, אני מקצר בעניין הזה של הבגדים, כי דברים שדיברנו עליהם הרבה פעמים, אולי נגיד רק עוד דבר אחד, אחיה השילוני פוגש את ירבעם בן נבט בדרך, ולוקח את המעיל שלו וקורע אותו, נותן לו 10 חלקים מהמעיל, ובזה אומר לו, זה המלכות שלך, זה הבגד, בסדר? ירבעם בן נבט הוא עוד פעם בבניה של רחל, ובזה הוא קיבל את המלכות של ישראל, זה מבטא את מלכות ישראל. יוסף כמעט נכשל באשת פוטיפר. ואז הוא מקבל החלטה, יוסף. יוסף מקבל את ההחלטה שהוא משאיר את הבגד. להשאיר את הבגד מבחינת יוסף, לנוס החוצה ולהשאיר את הבגד, זה אומר לקרוא שם שמיים בגלוי. זה לומר איש עברי אנוכי. יוסף עד אז הוא מכוסה, הוא מאחורי הבגדים. כשיוסף משאיר, יכל היה להחליט, זה דוקומנט שאסור להשאיר אותו. היא תחזיק בזה והיא תגיד, בא הנער העברי. מי שם ואילך? פתאום קוראים לו העברי. עד אז אף אחד לא הזכיר שהוא עברי. אף אחד אולי לא ידע. יוסף מסתיר, כמו אסתר. אין אסתר מגן את המה ומלדתה. זה לא טוב, בשביל מה צריך את זה. יוסף זה עניינו, ללכת בכל מיני מקומות, בכל מיני ארמונות שמנחים, ולקדש שם שמיים. אבל פה, ברגע הזה, שהוא מבין את הדבר הזה, הוא כאילו יוסף צועק, אני יהודי. בזה הוא משאיר את הבגד, זה כאילו יוסף צועק, אני יהודי, אני יהודה, אני צריך, כאן הוא צועק את הצעקה הזאת, והוא יודע שהבגד הוא מכאן ואילך יקרא עברי, וגם אחר כך יגיד, שר המשקיעים יגיד שמה, נער עברי, נכון? נער עברי, ושם איתנו נער עברי, מכאן ואילך הוא נקרא נער עברי. כאן הוא מבין שהוא צריך להגיד, חז"ל אומרים שהוא ראה דמות יוקנו של אביו, כן? זאת אומרת, הוא כאילו מודה במשהו, הוא מסמל את משהו. זה לא הטבע של יוסף, אבל יוסף מבין שבמקום הזה, שאתה נמצא באיזה כתרוק כזה, שלא כבר אתה, הגדר שחז"ל גדרו כבר לא עבד, כבר נכנסת לתוך המציאות הזאת, כבר נמצא מול החטא, אין ברירה אלא לצעוק צעקה, אני יהודי, אני לא שייך לזה, אני קדושה. זה נגד הטבע, חז"ל אומרים, בזכות הנס ינוס הים. בזכות זה שיוסף עושה דבר שהוא נגד הטבע, אז בזכות זה
בזכות זה נפגע הים, שזה מעבר לטבע. עניינם של יהודה תמיד זה ככה. וזה עניינו גם כן של יהודה המכבי. שיהודה המכבי צועק מילה השם אליי, מכריז. מול כל עולם הזה של היופי והחוכמה וההתפתחות והקדושה והקידום העולם כביכול, אנחנו צועקים דבר אחד, קדושה. זה ענייננו. לצעוק בגדול, אנחנו יהודים. יהודה המכבי עומד, תיהו עומד, אומר מילה השם אליי. הצעקה הזאת, האמירה הזאת, שיוסף בסופו של דבר מבין, כאן אני צריך לנקוט ביהודה. כאן אני צריך להיות כמו יהודה שהודה של שמיים ברבים, לצעוק אני יהודי, אני קדושה. וכשצועקים אני יהודי, אני קדושה, כשלוקחים את זה בגאון, בקול גדול, אז גם כשנמצאים במצבים מאוד קשים, גם כשנמצאים אחרי שכבר כגחול, שלא עומדים בגדרים האלה, שהם מראש לא מכניסים אותך, של גזירת יין נוכרי. אז כשאדם ככה יכול לצעוק בגדול, בגאון, לא להתבייש, אז זה יכול להרים אותו. כל החנוכה זה ענייננו. לצעוק בגדול. להוציא את הנרות לרשות הרבי. שרב ישראלי כותב, הנרות הללו קודשת. הנרות הללו קטנים, לעומת האימפריות הגדולות, הטכנולוגיות, האסתטיקה, הפיסול, ההתעמלות, הספורט, האולמות, הכל. מה אנחנו? קטנים, דקים. אבל דבר אחד. אם בגאון, אנחנו אומרים, הנרות הללו קודשם, אנחנו יכולים בגאון להוציא אותנו לרשות הרבים, ואנחנו אומרים בגדול, בלי להתבייש, קודשם, מודים שם שמיים ברבים, משאירים את הבגד ולא מאססים, אפילו להתגלות, להגיד מי אנחנו ומה אנחנו, בגאון, אנחנו מצליחים. הדבר הזה נכון בעבודת השם הפרטית של כל אחד מאיתנו, שאנחנו אומרים את הדברים שהם ברורים לנו, שהם בוודאות, אנחנו קוראים אותם בגאון, בלי להתבייש, הם נכונים במישור הלאומי כמובן, לדברים שדיברתי קודם. אם אנחנו נגיד את האמת של הדברים שלנו, ולא כל מיני כיסויים, אז שום דבר לא יעמוד מולנו. זאת השם.